שלום, ערב פסח כאן ברחובות ירושלים, המולה רבה. כל ישראל מגיעים כדי להקריב את קורבן הפסח. איך בדיוק זה היה ומה טמון בקורבן הזה? קורבן פסח הינו גדי או טלה שהוקרב פעם ראשונה כמה שעות לפני מכת בכורות בארץ מצרים, ומאז כניסתנו לארץ מוקרב ביום י"ד בניסן, כמה שעות לפני התקדש חג הפסח. בזמן הבית, כאן בירושלים, כל ישראל, גברים, נשים וילדים מגיעים לעיר. חבורות, משפחות נמנות על הקורבן מבעוד מועד. כלומר, מגדירים מראש מי קשור לגדי המיוחד הזה. יכול להיות שאפילו 100 אנשים הצליחו להימנות על שא אחד. תלוי לפי הגודל שלו. העיקר שבליל הסדר, בסופה של הסעודה, סעודת הלילה של סיפור יציאת מצרים, כל אחד יקבל כזית מהקורבן. ממש בסוף. זהו האפיקומן. כזית מקורבן הפסח. כל חבורה היה נציג אחד עולה אל ההר, שם היה סרט נע לשחיטת כל הקורבנות. הנציג עצמו היה שוחט את השא, הדם היה נזרק על יסוד המזבח, הקורבן היה עובר הפשטת אור ולקיחת חלקים להקרבה על המזבח והוצאת הפסולת, ואז הנציג היה יוצא כאן אל העיר. על ההר היו 3 סבבים כאלו ביום י"ד. בכל סבב היו הלוויים שרים את ההלל תוך כדי השחיטה וההקרבה, רק כדי לתפוס את הכמויות. נניח שעם ישראל מונה 10 מיליון אנשים. זה אומר שעל כל 100 אנשים בערך יש קורבן. בחשבון פשוט יוצא שצריך 100,000 כבשים או עיזים. בכל סבב 33,000 בערך. וכל העניין הזה צריך ביחד לקחת בערך 5 שעות עד השקיעה. פרויקט ממש רציני. מאותו הרגע השא היה נצלה על האש שלם ומוגש בסיום ליל הסדר לפני חצות הלילה. קורבן פסח במצרים היה אירוע מכונן. לקחת את אלוהי מצרים ולשחוט אותו, זה עצמו חג חירות בפני עצמו. אבל כאן בירושלים זה נראה בעל משמעות נוספת. ישנם שנים שערב פסח חל בשבת. כלומר, כל התהליך שדיברנו עליו צריך לקרות בשבת עצמה. מה עושים? נחלקו על זה בני ביתרה והלל הזקן. בני ביתרה אמרו שהקורבן הזה לא דוחה שבת, והלל הזקן אמר שמקריבים אותו בשבת. יש כמה הסברי עומק על המחלוקת הזאת. ידוע לנו שכל קורבן ציבור, כלומר קורבן שהציבור מקריב אותו על ידי נציג, בזמן מסוים או באירוע מסוים הוא דוחה שבת, כגון קורבנות המוספים, עומר וכדומה. קורבן כזה דוחה שבת, ואילו קורבן שהאדם פרטי יחיד מביא, לא מקריבים בשבת. אז מה זה קורבן פסח? כל משפחה מביאה, זה יחיד או ציבור? הלל הזקן מלמד אותנו כלל חשוב. קורבן הפסח הוא קורבן שמבטא את עצם היותנו עם. היום שבו הפכנו לכלל. לא עוד פרטים שמחברים ציבור, אלא ישות אחת שהיא זו שמגדירה כל יחיד ויחיד. בישראל, הנשמה של היחיד נגזרת מנשמתה של האומה. זה עצם העניין של פסח. לא רק יצאנו ממצרים והצלחנו לשחוט את אלוקי מצרים, שחטנו את השיטה של היחיד כערך עצמי. אנחנו מציבים אלטרנטיבה לשיטה המצרית שהפרט הוא מרכז העולם. יש מטרה כללית, יש מגמה כללית, והיחיד מקבל את הכוח, את הייחוד שלו, את השליחות הגדולה שלו מכוח המטרה הכללית. זה הדין. היחיד לא נמחק. יש קורבן יחיד, יחיד של כל משפחה, מיוחדות של כל פרט, אבל מכוח שייכות לאומה הגדולה. לקורבן פסח יש דינים של קורבן ציבור. הוא דוחה שבת. תראו מה קורה כאן בירושלים. ירושלים מחברת את כולנו, מכנסת את כולנו להקריב קורבן יחיד שכולו חיבור אל הציבור. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה ומחברת אותנו יחדיו. שנראה בטוב חיבור הפרט עם הכלל כאן בירושלים.